שלום עדן. היי. מה נשמע? טוב, מה שלומכן? מעולה. טוב, קרין, חוץ מזה שיושבת איתנו קפטן נבחרת ישראל, יש פה איזה פספוס אדיר כנראה שפספסנו בטקוונדו, נכון? כן, האמת שבגיל 6 הייתי מקום שלישי, מדליית ארד. וואו. בישראל, כן. מאיפה גדלת? גדלתי בזיכרון יעקב, ואמרתי יאללה. ואחרי שנה זכיתי מקום שלישי ופרשתי בשיא. את משחקת היום ברמלה. בליצור רמלה, כן. מקום ראשון בליגה. מקום ראשון. עדן הקטנה מזיכרון. הייתה מדמיינת שיום אחד תהיה קפטנית נבחרת ישראל? זה היה חלום, ממש מילדות. להגיד לך שידעתי שאני הולכת להגיע למקומות האלה, ככל שגדלתי, ידעתי במיינד שאני רוצה לכל החיים, זאת אומרת למקצוע רציני ולקחת את זה הכי רחוק שאפשר. את מרגישה שילדות צעירות, נערות שהיום משחקות כדורסל, מסתכלות היום עלייך בצורה הזאת? אני חושבת שכן, ודווקא זה זכות. תספרי לנו קצת על הדרך שלך. להיות ספורטאי, בוא נגיד את האמת, זה לא באמת הכי קל. אבל דווקא המשברים האלה, מהרגעים הכי נמוכים, עולים. טוב, מטרה לקלוע לסל. בכללי בחיים. בכללי. אבל גם במשחק עכשיו. במשחק, ואם אתן מחטיאות, אתן עפות. אוקיי. אז אני אתחיל. יאללה. אבל את גם עשית קריירה בחו"ל, יצאת לשחק בבלגיה. נכון, שחקתי שנה בבלגיה, בגיל 22. את יודעת, כשחקנית בחו"ל, לגור לבד, לעשות... מה לקחת מזה גם לקריירה שלך וגם לחיים? כבן אדם גדלתי, זאת אומרת, צמתי את הדברים שאני יודעת שיש לי את המנהיגות, את הביטחון, את העזרה ההדדית שיש לי כלפי אנשים, והתבגרתי. וואו, כנס סל, זה של המקצוענים. יאללה, קרין, תורך. איי. קרוב, אבל. תודה. צריכית לשחק עם דור האגדות, קטיה לויצקי ושי דורון. איך זה היה בשבילך ואיך זה גם פיתח אותך כשחקנית? אני זוכרת שזומנתי פעם ראשונה לנבחרת וממש התרגשתי, ולמדתי המון מהן, זאת אומרת, שנה, שנתיים, 3, שיצאנו לשחק ביחד. איזה מין מנהיגה את? שקטה. אני לא אחת שאבוא וצעק יותר מדי, אני יותר אפנה נראה לי בקטע אישי. באחת על אחת. כן, אחת על אחת. אני חושבת שזה הכי חשוב, זאת אומרת שכל אחת תרגיש בנוח איתי, ושתדע שאני תמיד שם. לא, אבל אני מאמינה בה, אני רוצה לתת לה ביטחון. שמרחם. איי, כל הכבוד. בראבו, יש לך טיפ במקצוע. טוב, אז טיפ קטן, שיר אחד שככה תמיד מכניס, שלוק מקצב. זה שיר כזה שבהתחלה כולם מסתכלות, אחת לא מבינות, ונכנסות לאט לאט, כפיים נכנסות לאווירה, תנסו לפני משחק ושלחי לי אחרי זה את הסטטיסטיקה. 100 מ-100. משחק הבא, עליי. עליי. יאללה, בהצלחה. בהצלחה. תודה.